אנחנו נפרדים היום מאדם אמיץ, חכם, עקשן, גלוי עיניים. יוסי שריד היה אחד הראשונים שהבחינו בכך שכיבוש וסיפוח מובילים לאסון, ובכך שהעוול החברתי הולך והורס את החברה הישראלית, ובכך שהכפייה הדתית מסכנת את עצם זיקתנו למורשת עם ישראל. זיקתו של יוסי שריד למורשת ישראל הייתה עמוקה ורגשית. מעטים יודעים שהוא האיש שדאג להקים את בית הכנסת במושב מרגליות, למשל. הכרתי את יוסי בשנת 1961, כאשר היינו שנינו סטודנטים בעלי חלומות באוניברסיטה בירושלים. יוסי עבד אז ברדיו, אבל כבר בפגישה הראשונה בינינו ראיתי בו מה שראיתי בו כל השנים, מחנך. מחנך מלידה. מחנך, בנם של מחנך ומחנכת. גם כאשר יוסי עסק בתקשורת, בפוליטיקה, בחקיקה, בתיקון עולם, במאבקים ציבוריים לוהטים, בתפקידי ביצוע, הוא היה בראש ובראשונה דמות של מחנך מובהק. מחנך רגיש, קפדן, מחמיר, ביקורתי, אבל גם מלא דאגה ומסירות. יוסי שריד חינך את כל סביביו עוד לפני שנכנס לכנסת. חינך במשך כל שנותיו בכנסת ובממשלה, באופוזיציה ובשלטון. חינך כאשר הלך עם משפחתו לגור במרגליות המופגזת ובקריית שמונה המקופחת והמופצצת. חינך כאשר כתב שירים וחינך כאשר פרסם מאמרים שנונים וחריפים בעיתונות. יוסי היה מחנך מתחילת דרכו ועד לפסקה האחרונה של מאמרו האחרון שהופיע בעיתון שלשום, ממש ביום מותו. לא מחנך של מתק שפתיים כמו שנהוג עכשיו, אלא מחנך עם אירוניה, עם ספקנות, עם ביקורת, גם עם ביקורת עצמית. ולא במקום האחרון, יוסי היה גם מחנך נפלא בחוג משפחתו שאותה אהב ובה התגאה כל ימי חייו, משפחתו שאותה אנחנו מחבקים היום. יוסי שריד נכנס אל חיי הציבור ויצא מהם בלי לעשות לביתו, בלי להסתדר בחיים. נכנס לחיי הציבור רזה מאוד, וכעבור עשרות שנים יצא רזה מאוד. זה בהחלט לא מובן מאליו בזמנים הרעים האלה. במשך כל השנים ליווה אותנו קולו של יוסי שריד, קול חריף, מושחז, קול שחזר והזכיר לכולנו את האמת הפשוטה, שאין שום ניגוד בין הצדק לבין התבונה המדינית. להפך. קול שחזר והזכיר לכולנו שאין שום ניגוד בין אהבת ישראל לבין רדיפת השלום והצדק. להפך. כל שחזר ושינן לכולנו, כי עוול מוליד עוול, איוולת מולידה איוולת, קנאות מולידה קנאות. אנחנו נפרדים היום בנר ראשון של חנוכה בחג האור, מאדם שהיה כל ימי חייו נושא אור, מפיץ אור. אדם אשר עד יומו האחרון לא חדל להאמין בכך שהאור מגרש את החושך. משפחת שריד היקרה, אוהבי יוסי היקרים, לא לי לדבר אליכם בשמו של יוסי, אבל אגיד לכם משהו בשמי. אגיד לכם שהציבור שלנו בשום פנים, בשום אופן, אסור לו לראות את עצמו לא כאחרונים על החומה ולא כעולם הולך ונעלם. המאבק ההיסטורי על השלום, על הצדק, על התבונה, על המתינות, החל הרבה הרבה לפני שאנחנו באנו לעולם, והמאבק הזה יימשך גם אחרינו. הטרגדיה שבינינו לבין העם הפלסטיני היא פצע מדמם זה עשרות שנים. אי אפשר לקחת מקל גדול ולהרביץ לפצע מדמם כדי שיפסיק להיות פצע וכדי שיפסיק לדמם. צריך לרפא את הפצע הזה. אפשר לרפא את הפצע הזה. גם הפצע החברתי, העוול, הקיפוח, העושק, ההסתה, שטיפת המוח, גם הפצעים האלה זקוקים לריפוי והם ניתנים לריפוי.
אולי גם כך היא מורשתו של חברנו היקר יוסי שריד. לעולם לא נקבל את הטענה הכוזבת שאהבת השלום והפשרה סותרת את מורשת היהדות. לעולם לא נקבל את הטענה המרושעת והמכוערת שמי שלא שונא ערבים וגויים לא אוהב את עם ישראל. לעולם לא נקבל את הטענה הדמגוגית שעל פיה רק מי שמתעלם מזכויות הזולת אוהב באמת את ארץ ישראל. לעולם לא נקבל את הטענה התבוסתנית והדיכאונית שעל פיה המציאות הרעה ההולכת וסוגרת עלינו היא בלתי הפיכה. משפחת שריד היקרה, חברות, חברים, ידידים, אוהבי השלום והצדק, לא עלינו לסיים את המלאכה. יבואו אחרים, יבואו אנשים ונשים צעירים מאיתנו. יבוא דור חדש של אנשי שלום וצדק חברתי. ולדור הזה אולי תהיה שפה אחרת, ואולי גם דרכי ויכוח שונות ונימוקים שונים משלנו. והם אולי ימצאו את הדרך הנכונה אל ליבותיהם של מיליוני ישראלים, שעד היום לא הלכו איתנו, לא מפני שכולם גזענים, ולא מפני שכולם שטופי שנאה ושטופי מוח, בהחלט לא, אלא מפני שרבים מהם מודאגים באמת וחוששים באמת. רוב הישראלים, רוב מוחלט של הישראלים, מוכנים לשלום של פשרה, אבל פוחדים מפני הסיכונים וחרדים פן ישראל שתצא מן השטחים עלולה להיות מרומה ומוחלשת. לחששות האלה אסור ללעוג, גם אסור להתעלם מהם, להפך. אולי ראוי לנו להשתתף באחדים מן החששות האלה. הם אינם חששות הזויים. במקום להוקיע את הישראלים החוששים מפני מחיר השלום, צריך לנסות להגיע אליהם, להרגיע ולא להוקיע, לכבד את הפחדים הלגיטימיים במקום לנפנף אותם בבוז, להתווכח בחריפות עם יריבינו, אבל גם להקשיב להם קשב רב. אני אסיים בארבע שורות מתוך אני מאמין מאת שאול צ'רניחובסקי, ארבע שורות אשר בהן אולי מקופלת תמצית עולמו של חברנו יוסי שריד. כי עוד נפשי דרור שואפת, לא מחרתיה לעגל פז, כי עוד אאמין גם באדם, גם ברוחו, רוח עז. יוסי יקר, דרכך הקשה והבודדה מגיעה היום אל סיומה, אבל דרכנו נמשכת.